איפה הטלפון שלך? אפשר רגע לראות את השעה? אפשר שנייה לראות את הטלפון להציץ? לא, לא. למה? סמוך עליי אם אני משדרת חוסר אמינות. אופלה, זה מוחרם. לא, שנייה, יש לי ילדה קטנה בבית. שנייה אחת, אפשר רק לפני שתקחת אותו? לא, ממי, אחת. יאללה, תן. שנייה אחת. לכבוד יום המשפחה, החלטנו לתת לכם את המתנה הכי טובה בעולם. מה, חופשה בתאילנד? לא, זמן איכות. אתם הולכים עכשיו שעה להיות בלי הטלפונים? שעה? עכשיו תקשיבו, יהיו רטטים, יהיו פיתויים, אנחנו שומרות לכם על הקופסה שם. רגע, מה אם התקשרו מהגן? איזה שעה בול, נכון? מתי בפעם האחרונה ישבתי עם מישהו בלי טלפון? תראה איך בהתחלה הם אכלו תסביך, ועכשיו הם ממש יושבים ומדברים. כן. יש רטט. השליח התקשר, אמרנו לו שיבוא מחר. בואו נחזור את הטלפונים. שרדתם בלי לצלם את הטוסט אבוקדו? תכלס, בלי ציניות היה ממש כיף. זמן איכות, אין דברים כאלה, היה רעיון פגז. זה רעיון מצוין. אתם מוזמנים לפתוח את הטלפון, מחכה לכם הפתעה קטנה. קיבלתי ביימי. גם קיבלתם זמן איכות, וגם את הארוחה עלינו. זה כיף! יום המשפחה שמח, חברים שלנו. אנחנו אוהבים אתכם.